ערב טוב, צופות וצופים יקרים, והיום באמת אני מפנק אתכם ברעיון מאוד מאוד מעניין, פרופסור ניסים מזרחי מאוניברסיטת תל אביב, עמית מחקר בכיר במכון ון ליר. שלום לך אדוני. שלום, שלום אראל. ואתה, איך נגדיר אותך, סוציולוג, אנתרופולוג? יותר סוציולוג מאנתרופולוג, אבל סוציולוג ואנתרופולוג. אז אוקיי, ואתה מכיר, אתה יודע, גם המונולוג שלי עסק בסוציולוגיה ואנתרופולוגיה של החברה הישראלית. כן. ואני בקדמי היום תבהר לנו כמה מושגי יסוד, תעשה לנו קצת מורה נבוכים למה שאנחנו רואים גם במערכת. תראה, המערכת הפוליטית תקועה. היא תקועה בין מחנות מקוטבים ומקוטבים, והיא מתמודדת עם שסעים עמוקים בישראל ובארצות הברית. זה לא עניין מקומי. העניין הוא גלובלי במובנים רבים. גם בארצות הברית אנחנו מזהים שסעים דומים. בארצות הברית, באקדמיה קראו לסיפור, לשסע העמוק שם, הפרדוקס הגדול. הפרדוקס הגדול הוא מדוע עניים במרכז אמריקה ובאמריקה הכפרית כן, ב-rural America, מצביעים בשביל לכאורה מי שדופק אותם כלכלית. כלומר, ולא מחבקים אג'נדה ליברלית שמעלה על נס שוויון. וזה הגיע עד כדי כך שלמשל בלואיזיאנה יש ההבדל בתוחלת חיים בין לואיזיאנה לבין מדינות חזקות בארצות הברית הוא 5 שנים, זה כמו ניקרגואה וארצות הברית, ועדיין התושבים שם דוחים את הסדר היום הפרוגרסיבי ליברלי. והדבר הזה, כמובן שזה ארצות הברית היא לא בדיוק ישראל, אבל אנחנו מוצאים קווי דמיון. אז רגע, אז אולי זה מתחבר, כן, לתיאוריה שאלה גדי טאוב על ניידים נייחים. הרי גם המפלגה הרפובליקנית השתנתה. כבר בניצחון של טראמפ היה, כאילו, שמדינות, מה שקרה, הראסט בלט, המדיניות, צווארון כחול, פועלים לבנים, אמרו, יותר חשוב לנו לדאוג לפרנסה שלנו ולסיפור שלנו כאמריקאים, תקחו על זה כאמריקאים לבנים נוצרים, מאשר להכניס מאגרים. זה לא מעניין אותנו. כן, אני קורא לזה שורשיות. כלומר, זה אותו עיקרון זהותי. כלומר, שבדרך כלל, הרבה פעמים, גם מחקרים אקדמיים לא לקחו אותו ברצינות. לא לקחו אותו בחשבון. שאנשים, העיקרון, החיבור הזהותי שלהם, לשלם גדול מהם, נניח בהקשר היהודי, החיבור של אנשים בפריפריה, ששוב, אנחנו רואים את אותה התופעה, ותסתכל אגב בפריפריה, ותשווה למשל את מקומות בעוטף עזה, ניר בנים מול נתיבות, כן? חוטפים אותם טילים. שני שבטים. שני שבטים, ואתה רואה שבאמת אז בוא נוציא את הפיל, בוא נגיד, נקרא לפיל, אפשר לקרוא לפיל, אז אני אגיד לך מה. אני חושב שהבחירות האלה הן לא פחות הדתיות מ-81, אם בכלל היה פה בחירות לא הדתיות. ברור שיש את מי שעובר צד וכו', ונניח אני נראה כאילו שייך לצד אחר, בכלל מהצד שאני, אבל יש פה איזה אקוויוולנטיות, נכון? אתה יכול להגיד, מזרחים, מסורתיים, אתה יודע מה, אני אתן לך הגדרה, תגיד לי אם אתה מסכים איתה. מזרחי ששומר כשרות בבית, סיכוי סביר שמצביע על הגוש, מה שקרא גוש הימין, לעומת נגיד מזרחי שלא שומר כשרות בבית, וזה יכול להיות... כן, אם אתה נוסיף נתונים של השכלה ושל משלח יד, אתה יכול לנבא לא רע. אבל ועדיין, ויש קורלציה עדיין בהצבעה. ודאי שיש קורלציה. אם אתה תחשוב למשל על ארגוני החברה האזרחית, שהם בעד זכויות אדם, תחפש שם מזרחים working class. עכשיו אתה שואל את עצמך למה לא? למה שהם לא יהיו שם? אם הארגון מקדם זכויות ושוויון ואת ערך האדם וכו', למה שהם לא יהיו שם? הם לא יהיו שם מכיוון ש... עכשיו, אפשר לחשוב שזה פשוט כשל אצלם. כן. הם באיזה סוג של תודעה כוזבת, הם לא מבינים מה קורה איתם, כן? זה טעות, כן? אתה יכול להסביר את זה כך, והסבירו את זה בהרבה מאוד וריאציות כאלה. או שזה כשל בעברת המסר. אנחנו לא מדברים את השפה הנכונה, אם נדבר שפה נכונה הם יבינו את זה, ואז הם יבינו את האינטרס האמיתי שלהם. כמובן שהאמירות האלה ברמה מסוימת הן כמובן פטרנליסטיות. מתנסות, זה גם קל מאוד, אתה יודע, לדבר במקום שאתה לא משלם. המזרחי שגר בדרום תל אביב וכולי, הוא ישלם את המחיר של אותו ארגון שמדבר ממקום אחר ולא נושא בנטל. נכון, אבל מעבר לנטל, אם אתה שומע מה הם אומרים, מה אנשים אומרים, הם אומרים, אנחנו מחוברים ומחברים לשלם היהודי. יש לנו נאמנות עמוקה לשלם היהודי. לשלם שהתחיל בעבר, אנחנו חוליה בהווה, ואנחנו רוצים לשמור עליו שיימשך בעתיד. אנחנו שומרים על זהותה היהודית של המדינה, חשוב לנו שלומה של המדינה היהודית וכו'. עכשיו, אתה שואל את עצמך, רגע, אז האם זה אומר שמכאן נובע יחס גזעני כלפי האחר שהוא לא יהודי? לא בהכרח.
במחקר למשל שערכתי, מחקר שדה על ש"ס והתנועה האסלאמית, זה היה מחקר שדה די מדהים, כי הזמינו אותי לאירוע באלעד, שבו נכחו ש"ס והתנועה האסלאמית, לכאורה אויבי השלום מנקודת מבט של מחנה השלום, והם מדברים שלום, אויבי השלום מדברים שלום אחד בשני. בקיצור, היו שם כל מיני נאומים, אריה דרעי נכנס לחדר באיזשהו שלב, עם הקריזמה שלו, ומדבר אל הקהל, אל שני הקהלים, ואומר, אנחנו מאוד דומים, יש לנו, אנחנו אוהבים, מכבדים את המסורת, מכבדים את ההורים, יש לנו אלוהים, אנחנו מגיעים מאותו אזור, ויש לנו עוד דבר אחד משותף, אנחנו לא רוצים להתבולל. וברגע הזה, קמות שתי הקבוצות ומחאות כפיים, שזה רגע מדהים מבחינת אנתרופולוגית ואתנוגרפית. כלומר, ברגע השיא של הקרבה, הם חוגגים את ההפרדה. הם חוגגים את ההפרדה, שתי הקבוצות עצמן. עכשיו, מה זאת אומרת הם חוגגים את ההפרדה? ברגע שהגבול הוא מאוד ברור לשתיהם, הגבול הדתי שהוא יקר להם, ברור לשני... הגבול הזהותי, הזהותי, הדתי הוא הזהות. הדתי-זהותי, החיבור שלהם לשלם הגדול יותר, אז הם מרגישים נוח לגלות את האנושיות המשותפת. אז אני רוצה להסתכל, אז בואו, אני רוצה לקחת... לא, אבל רק להוסיף עוד מילה אחת, כן, בברקלי סיפור כזה, סיפור של אנשים שלא רוצים להתחתן או לא רוצים לחזות את הגבול, זה גזענות. ואז, ומגנים אותו, יגידו, איך הזמנתם אותם בכלל לבוא לדבר? לא מבינים ש... אבל... אבל לא מבינים שזה דו-צדדי, ושגם... אבל אולי זה גם משהו דפק במחשבה המערבית והפרוגרסיבית, ששוב, בסוף היא גם כן, גם היא עצמה, היא גלגולים של מרקסיזם ומרקוזה ו... לא, עוד לפני זה. גלגולים של קלוויניזם ופרוטסטנטים. כן, אבל אז דווקא פה, אבל פה יש... של נאורות, שמעמידה. נכון, אבל היה גם באותו צד, גם זה יוליד גם... אבל אני לא רוצה להיכנס רגע לדיון. לא ניכנס לכל ה... כן. אבל אני כן רוצה לקחת אותך למקום הישראלי. אני רוצה, תתן לי מבט, אני חושב שאחד הקבוצה הזאת שאנחנו מכנים אותה הרלבים, כן? המחנה השני, אלו שהפגינו בבלפור וכו'. זה גם סוג של נוצרה להם זהות, איך היית מגדיר אותה? מה קורה שם? תראה, יש כאן שכבות של כל מיני שכבות, זה שכבה על שכבה, אבל בשכבה הכי יסודית, שאתה מנתח את העומק של השסע, אז יש לי, בקצוות שלו, לא, זה לא אומר שבכל החברה בישראל, אבל בקצוות שלו, אם אתה מסתכל על מרץ והצד השני, בקצוות שלו, השסע הוא שסע בין חזונות לטוב. הטוב שקבוצה אחת רואה, כלומר שקבוצה אחת רואה כטוב הוא הגיהנום של הקבוצה השנייה. לא, תסביר לי למה, איך הגיע, איך הטוטם הזה, נתניהו, הפך להיות של שתי הקבוצות. ברמה, היו סנאות בהיסטוריה של הפוליטיקה הישראלית, קשות מצד שמאל לימין וגם הפוך, אבל דבר כזה, לא, אני לא חושב שזכור בהיסטוריה של מדינת ישראל. כן, תראה, אני חושב שזה הגיע לנקודת רתיחה, זה הגיע לשיא. אני לא רוצה להיכנס לכל הפרשנות הפוליטית של נתניהו. לא, אני שואל, אבל ברמה הנפשית סוציולוגית, מה זה גורם? למה אנשים מוכנים להגיע? למה זה הופך להיות כמעט החלק הזהותי הפוליטי המשמעותי? הם מוכנים לוותר על העניין הפלסטיני לצורך העניין, על הכלכלי, על הכל. כן, כי יש שם באמת תחושה שזה מלחמה על הבית. מהו הבית? אבל זה נגדו או נגד מי שהוא מייצג? גם וגם, בוודאי. כלומר, אי אפשר להתעלם מהעובדה, ואני חושב שיש על זה, גם המחקר האקדמי קורא לקבוצות מסוימות פופוליסטים. מה זה פופוליסטים? עכשיו, פופוליסטים זה לא אנשים שהגדירו את עצמם כפופוליסטים, כן? ביביסטים, פופוליסטים. זה לא רק ישראלי, נכון? זה כל האנשים שהם מעוררי סלידה. עכשיו, יש גם כמובן הסלידה היא הפוכה, היא דו-כיוונית. אגב, אני חושב שזה גם ה-so-called פופוליסטים, סולדים ממי שחר... אבל למה שמישהו... טוב, אתה יודע, פה אפשר להגדיר, מי מגדיר פופוליסטים את מי? נכון, נכון. אתה מבין, אני יכול להגיד מי שעומד וצועק נגד ארדואן, ומדבר על זה שחייבים להכיר בשואה ארמנית, ואתמול לוחץ לו יד, אז הוא הפופוליסט. נכון, נכון, אבל אני חושב שלמשל, אם אתה מסתכל על המחקרים האקדמיים, אז הקורפוס הגדול של מחקר אקדמי בעולם, קורא פופוליסטים לקבוצה מסוימת. כלומר, זה לא דו כיווני. טוב, אז אנחנו לא הספקנו הכל. אנחנו רוצים, או תראה, זה אף לנו הזמן. כבר הגענו כמעט שתי זה. טוב. אז אני אזמין אותך שוב, אנחנו נדבר שוב. זה חשוב מאוד לשמוע את הדברים האלה. אתה אבל אופטימי? תראה, אני, בחלקת האלוהים הקטנה שלי, אני רוצה ליצור מרחב שבו אנחנו נוכל באמת לדון, לנהל שיח עמוק על הדברים האלה. פרופסור ניסים מזרחי, תמיד מעניין לקרוא אותך, תמיד מעניין לארח אותך. תודה רבה שבאת לאולפנינו. תודה, אראל. תודה.